Die Worte vom Verlassen. המילים על העזיבה. השיר יתחיל עוד מעט ליפול כי עזבתי את חיי הפקדונות למצוא חיים חדשים בברלין. דיברתי אנגלית שבורה, 5 שקלים ליורו. סגרתי את הטלפון היהודי, נפרדתי מאמי, מספריי, מאותיות, אהבות, חיי, חבריי. ברלין. תני לי לכתוב ברחמך את הרומן הראשון שלי. תני לי לגמור בתוכך את סיפור שירה הגירה שלי. תני לי עוד קצת צעת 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 מעלים הנמסים אל תוך שירת השלג השחור. ברלין, איך הבשר שלך קורם אור וגרמנית שבורה, ואיך הבשר שלך משחרר אותי מרווקותי. תני לי רק עוד קצת מאותיות שאת מצמיחה אחרי קרבות החורף, בין געגועים, בין מדינות, בין זהויות, בין משפחות, בין בתים, בין ספרים, בין שפות, כי מעולם לא הפסקתי להיות בהגירה אל הלב. איש בין יודן דיכטר. איש שראי בעבריש, איש כותב עברית. דופרקס, ורום שראי באיש עבריש אין ברלין. וואלה, לא יודע. איש כאן איש שראי בן גוט אינגליש, עודה נטול איש קיין גוט דויצ'ן. ואני גר בך. ואת וס דו דנקה, ואיז דיין הרץ מיט מיין וורטה? ואיפה אתה גר עכשיו בין המילים אלו? איש בין אין לחמן, איש בין שלכט יודן, אימיגרנט פון עיראק. איש בין יודן, און איש בין ערביש. און ורום קיין פילה עברייש אין דיין שטאט, אבר סוף פילה אנדר אימיגרנט? איש וייס. איש וייס. און יץ, ידן טאג, איש פרגה, דס אימר פרגן. און דו זקט ביטה, ויר קן טנצן. עוד ניש פרגסן, אבל קשה לי לרקוד שיש בתוך הבטן ספר תואה בוער, ולא הוקל לי, ולא הוקל לי, ולא הוקל לי.
יהודי ערבי בברלין. אני פחות שואל שאלות, יותר מתמסר לג'אז של ברלין, שמגיע מגלויות שונות. בלילה מטפס על חלונות נשים, בבוקר בעבודות פרך, ובשבת עם המילים הקדושות. אני מדבר לעצמי בעברית ללא ארץ. אני מדבר לאחרים באחרות ללא ארץ. ונעדרתי מהזכרה של אבי, ונזכרתי בו בכל מילה ממילותיי. איני יודע מאיפה באתי ולאן אני הולך, אבל גם לזרות יש רגע הולדת, ותורר בזרועות, בגפיים ארוכים, בזיכרונות, כילד.